ופטיסרי כמו באדריכלות, גם הקלאסיקה לפעמים, עושה את העבודה. עושה את העבודה. אנחנו עושים היום עוגת ונילה צ'יז, עוגת גבינה קלאסית עם הטוויסט שלי. וואו. אוקיי? אנחנו מתחילים עכשיו עם התחתית של העוגה. אנחנו לוקחים פירוי בסקוויט, בצק פרי חמה שאפינו מראש ותחנו. אנחנו מוסיפים חמה מומסת פנימה. נצטרך שוב פעם לקקן. בבקשה, הלקקן לשירותך. תודה רבה. אנחנו מערבבים את זה ביחד. יומן. כמה חטאים ביחד. ממש. ואנחנו יצקים את זה על התחתית. מה זאת? של הרינג. כן, תביא לנו את התבנית, אילן. בבקשה. אוקיי. זה הדבר הכי טעים, בסקוויט עם חמה. מה יכול להיות רע? אלוהים אדירים. אני אומר כמו בכל דבר. זה פשוט... אסור להגזים. זה נקרא אסור להגזים. אסור להגזים, אילן. אבל מה, אתה יושב ואתה אוכל את כל העוגה, אתה יכול לאכול פרוסת עוגה. אוקיי. וליהנות ממנה. אני רוצה להגיד לך, כשהייתי ילד, אמא שלי הייתה עושה עוגות, וביום שישי הייתה עושה שתי עוגות. אחת שאני חוזר מסיבת כיתה, הייתי אוכל אחת, לגמרי לבד, ואחת הייתה אחר כך לשבת. רגע, אתה צוחק עליי? לא. אתה נראה אחד שאוכל לבד? אני אכלתי לבד עוגות שלמות כאלה, שלמות. ספיישל. אילן, אתה זק קלה. יותר מדי. יש לך שליטה בכמות השמן. בוא תראה משהו נחמד, תחזיק את התבנית בידיים. יש לך כאן תחתית שקופה. רואים הכל מלמטה. מדהים. וואו, זה נראה טוב. אילן, תניח את זה על השולחן. אני צריך פלטה לשטח. אני מרגיש גם בחדר ניתוח. כן. האחות, בבקשה, הזמל מספר. אנחנו משטחים את הביסקוויט. למה לא בידיים? נורא יותר אסתטי. כן, אבל יותר חושני עם הידיים. ברור. זה נראה נפלא. אנחנו מסיימים את זה. אתה נכנס למקרר. הנה, אתה יכול לשים את זה במקרר בבקשה? ודאי. יופי, אחלה. שמחה. אני במקביל אכין את העוגת גבינה. ניקח קערה. אנחנו מכניסים פנימה את הגבינה. גבינת שמנת. אוקיי? כמובן, לא חשבתי רגע שזה גבינה 5%. גבינת שמנת, אני צריך את המטרפה, בבקשה. בבקשה. מטרפה, סוכר. ביצים, בעדינות. אני מוסיף עוד חלמון. המסה לא מספיק עשירה, היא צריכה להיות עוד יותר עשירה. ברור. ועתירת קלוריות, אוקיי? כל המרבה הרי זה משובח. ואני מוסיף קמח. ובסוף, בשביל לאזן את העושר. קצת שמנת. קצת שמנת מתוקה. זה 38%. כן. התערובת שלנו מוכנה. את זה אנחנו מוזגים על גבי הביסקוויט שהיה במקרר. תוציא לך אותו? בבקשה. כיף. שמחה. בבקשה. אנחנו מוזגים את תערובת הגבינה על גבי הביסקוויט. כמובן שהתנור שלנו חם, זה נכנס ל-160 מעלות, חצי שעה, ואנחנו מוציאים. אנחנו לא בודקים עם קיסם, אנחנו פשוט מוציאים. חצי שעה, תנור מחומם מראש. אנחנו נמשיך לעשות את הזביון מסקרפונה. זביון, דרך אגב, זה הכינוח האהוב עליי ביותר. זה הקלת עיבול. ממש. אנחנו מכניסים פנימה את החלמונים עם האבקת סוכר. מתחילים להקציף, במקביל, יש לי על הגז סוכר עם מים, אנחנו צריכים להגיע לטמפרטורה של 120 מעלות. שוב פעם, זה הכל מדויק עם התחום, ואנחנו מוזגים בתוך החלמונים המוקצפים. אין מרסלה, משהו כזה? במקור משתמשים ביין מתוק. נו, במקור. במקור. מתחילים להקציף את החלמונים עם אבקת סוכר. סירופ 120 מעלות, החלמונים הוקצפו, אני מתחיל להזליף פנימה לאט לאט בהדרגה את הסירופ.
אנחנו מוסיפים את המסקרפונה, עדיין שזה חמים, שים לב. הנה, אתה אוהב לארח חברים אצלך בבית? כן. כן? מה אתה מגיש להם? מה אני מגיש להם? קרם ארמונים. אוקיי. עם שמנת. חיטה. עושה מזה משהו אחד. חיטה. וזה יוצא פנטסטי. פגז. בדיוק, פשוט. אנחנו מוסיפים את המסקרפונה לתוך החלמונים, מתחילים להקציף. יש לנו כאן קצפת, קרם שונטי, שלק זאנה, שלק זאנה, אצלנו במקומותינו, כן. שמן תוקה שהקצפנו את ה-80%, יש לנו כאן את התערובת של החלמונים, של הזביון עם המסקרפונה. אנחנו מערבבים מעט פנימה. בזמן שאני מאחד את המסות, אני אשמח שתמיס לי את הג'לטין 15 שניות. בשמחה רבה. אוקיי, אילן, זה מוכן? יופי. מאסטרו, בבקשה. תודה רבה. עכשיו, שים לב מה אני עושה. אנחנו לא רוצים לצקת את כל הג'לטין ישירות לתוך התערובת, אנחנו לא רוצים גושים. אז מה אנחנו עושים? טיפים, טיפים. השוואת טמפרטורה. וואלה, כן. מעט מהזביון. שים לב איך זה יתאחד יפה. מדהים. אני מכניס את הכל פנימה. והג'לטין חם. ומערבב. ומערבב. כמו הקיפולית. אין עליך. בוא נרכיב את העוגה. יש לי כאן עוגה שהצטננה אחרי הפייה. אני יוצק את זה פנימה. שים לב את התערובת. אוח, זה נראה. איזה יופי. מדהים, מדהים. וואו, איזה יופי. אם פספסת משהו, כנס לדף פייסבוק של ערוץ האוכל ואני אשמח לענות לך לשאלות. אני רוצה לאכול את זה. ואם גם אתם הצופים, יש לכם מתכונים מעניינים, שלחו לנו אותם, ולא תוכלו לזכות בפרס. מתנת סכיני ארגוס, מסורת של דיוק. ארגוס, מאז 1745. אילן, העוגה מוכנה. אני רוצה לעשות איזה טוויסט מעניין של דובדבנים עם זביון. אתה מכיר את הדובדבן הזה? וואו, לא, מה זה הדובדבן הזה? תנסה פתאום. בוודאי. אנחנו ניקח לנו קערה, נכניס פנימה את הזביון. נוסיף מעט דובדבנים. לוקח בלנדר מוט, עם מנוע חזק. שים לב איזה נוח לאחיזה. מדהים, הוא גם יפה. כן, מאוד. המסה שלי אחידה וחלקה. שים לב מה אני עושה עכשיו. תטפה את זה בזה, נכון? אני אעשה מעין שיש. אה, וואו. נערבב את הכל ביחד. צורה כזאת. יפה מאוד. יפה מאוד. יש לך טוויסט מעניין. טעם מיוחד. נקישות קלות. העוגה מוכנה. נכנס למקרר להתייצבות. אילן, יש לי כאן עוגה שהתייצבה במיוחד בשבילך. וואו, סוף סוף. אנחנו נוציא צלחת הגשה. פרס. אנחנו נשחרר אותה. שים לב. וואו, וואו, וואו. העוגה מוכנה. יפה, יפה. זה הולך נהדר בערב של חברים, אה? כן, גבינה, זה כאילו ביתי. ביתי, כל התררם לו. גבינה אפויה, ביתית, עם הטאץ'. יפה מאוד. אילן, כל הכינוכים שלנו מוכנים, החברים יכולים להגיע. היה לי כיף לארח אותך. כנ"ל, היה כיף להתארח. ותודה רבה, עד התוכנית הבאה.